אריאל, איפה אתה? מה זה השאלה המפגרת הזאת? אני יושב על הרצפה, בחדר המלוכלך שלך, בחדר היקר שלך. יש בחדר היקר שלי גם ספה. היית מעדיף? נשמע לך רעיון טוב? נזכרתי בזה פעם שאבא שלי שבר צלחת כשהוא שטף כלים. ואז הוא האשים אותי שאני הפרעתי לו. הייתי צריך איזה מחבל בן זונה שיבוא ויהרוג את אבא שלי, כדי שאני אזכור שאני עדיין אוהב אותו. קצת מאוחר מדי בשביל זה. ואתה מרגיש שעידו נהיה יותר משמעותי עבורך ממה שזה קרה? כי לשנינו יש אבא באדמה. כן, זה מקרים קצת שונים, אבל כן, שניכם יתומים מעט. לעידו יש אמא? נכון. אוקיי, אז זה לא אותו דבר? נכון, אבל עדיין יש מקום, עדיין יש דמיון, יש מקום להזדהות. הזדהות בתחת שלי. אני לא יכול להזדהות עם מישהו שהוא קטן ממני יותר מעשור. אז אתה יכול להזדהות עם התחושות שלו. אבא של עידו מת מסרטן. אבא שלי נרצח על ידי מחבלים. זה לא אותו דבר. תראה, אני לא אשקר לך. עברת הרבה. שרדת את השביעי לעשירי, קמת מזה, כמו גיבור, למרות שהמשפחה שלך לא שרדה. עידו ילד חכם. אני חושב שהאינטראקציה ביניכם יכולה רק לעזור לך ורק לעשות לך טוב. היא יכולה בעיקר לעזור לכם עם תהליך הריפוי מכל מציאות המלחמה הזאת. מדבר אליי כאילו שאני בן 3. האינטראקציה עם עידו לא הולכת לשנות שום דבר. אני עברתי את מה שעברתי וזה לא הולך להשתנות. ואני תקוע עם זה לנצח. הבנת את זה? רגע, אריאל, נשאר לנו זמן. בגש שבוע הבא. תראו מי החליט להגיע בסוף. מה קורה, קטנצ'יק? איך אתה? אני בסדר. אתה רוצה להגיד לי למה איחרת? איך היה לך בבית ספר? אל תעביר נושא. למה איחרת לי? עזוב אותך, נו. איך היה לך עם מילי? וואי, אל תשאל, היה מטורף. הסתובבנו הרבה בהפסקות, היא נשקה אותי בלחי, היה מטורף. פשי, מה זה? אתה כבר לא כזה קטנצ'יק, אה? ברור מה זה, אני ילד גדול, מה אתה ציפית? טוב. לך תביא את השיעורים. אוקיי, אז בעיקרון, פונקציות אבל אני יכול לעזור לי? אריאל? אריאל? אתה מקשיב לי בכלל? כן, כן, בטח. טוב, אמרנו פונקציות. מה זה אומר? יש לך עט? כן. אריאל נשמה, איפה אתה? מחפשים אותך שעה. למה אתה לא עונה לאף אחד? הלו? טוב, שמע, תזיז את התחת שלך לפה, כי אחותך פה מתפרקת לי עוד שנייה. זה לא בסדר שאתה משאיר אותה לבד באזכרה של ההורים שלכם. אז בוא לפה, תעזור לה קצת. הלו?
שמע, אתה חתיכת ילד זין? שלום גם לך. טוב. וואי, אתה לא מבין מה היה היום. שמעתי את חברות של מילי, מדברות עם מילי בהפסקה, האזנתי להם בשיחים, והיא אמרה שהיא רוצה אותי. זה היה מטורף. באתי עוד שנייה לבוא אליה. טוב, יאללה, בוא נתחיל. מה? סיפרתי לך רגע שמילי רוצה אותי. זה לא מרגש אותך? גאה בך, כאילו, כל הכבוד. בוא נתחיל. אתה סתם אומר. זה מטורף, היא רוצה אותי. אולי לשם שינוי תבין לעצמך בדיוק. מה? הייתי מתשוטה ממך, ממתי זה אכפת לך בכלל? אז עכשיו אכפת לי, ותשחרר. טוב, אין לי שיעורים, נלך לבית. אבל אמרת לי אתמול שיש לך עוד דברים לעשות. תראה, אולי באמת נשאר, אני לא מעוניין. עידו! That's not me. I go where I please. I walk through walls. I float down the living. היי, מה אתה עושה פה? באתי להתנצל. טוב, בוא כנס. אתה רוצה משהו לשתות? בירה, מים? לא, תודה. תקשיב, יצאתי קצת ילד זין, ואני מתנצל על זה שדיברתי אליך ככה. כן, יצאת קצת זין. אבל אני מבין אותך, כל התקופה הקשה וזה. רוצה לספר לי על זה? אתה ילד בן 12. מילי אומרת שאני מקשיב מצוין, שתדע. אם אתה לא רוצה להתחיל, אז אני אתחיל. אבא שלי נפטר כשהייתי בן כמה חודשים, אז אני לא כל כך זוכר ממנו משהו. אבל אמא שלי תמיד אמרה לי שהוא רוצה שאני אשמור עליה. ובגלל זה אני רוצה ללכת לקרבי, כשאני אהיה בצבא. זה הדבר היחידי שנשאר לי ממנו. נו. מה אתה רוצה לשמוע? כל דבר. שוט. טוב, אז אתה יודע שגרתי בניר עוז, ועברתי לירושלים כי... הבית שלך התפוצץ. סיפרת לי. כן. וזה מה שעוזר לי להיות יותר קרוב אליך. ומה עם אבא שלך? הוא לא פה. מה זה לא פה? עזוב, שחרר. סיפרתי לך מספיק. מה? מה כבר יכול להיות גרוע יותר? מה, הוא מת? זה לא כזה פשוט, עידו. מה לא כזה פשוט? מה, הוא נרצח? סתום את הפה.
מה, אל תגיד לי ערבים? עידו, אני לא יודע מה אני אעשה לכם אם תמשיך ככה. אם מלא, שלא תהרוג גם אותי. הלו? מגיע אליך עכשיו, לא מעניין אותי מה אתה עושה. רציתי לבדוק. אני לא יודע מה לא בסדר איתי, כאילו. יום אחד אני סבבה לגמרי איתו, יום לאחר מכן אני מרביץ לו, ואני רק מנסה להשתפר, וזה פשוט לא הולך, זה רק מתדרדר. זה כמו כדור שמתדרדר למטה בארץ, זה רק תופס מהירות, ואני לא יכול לעצור את זה. זה לא אני בכלל. זה אתה. אני משלם לך הון רק כדי שתתקן אותי. אתה נותן לי ים בכדורים. ומה בסוף? הרבצתי לעידו. אני טיפש שחשבתי שאתה יכול בכלל לתקן אותי. אתה בכלל לא יודע איך לעשות את העבודה שלך.